תפסיק לשחק, אין שם. למה הפסקת לסדר את הצעצועים? הבטחת. תכף. אחרי ראש השנה אני מבטיח לסדר אותם בכל יום. למה אתה זולל במקום לסדר? זולל. טעמתי קצת. הבטחת שתפסיק לזלול סוכריות. נכון. הנה, גם כתבת במחברת שלך. נכון, כתבתי, אבל הנה, כתוב כאן שאעשה דיאטה אחרי ראש השנה. אתה לא רואה? אין שם. מה אתה כתבת במחברת שלך? קראת קודם. לא, אתה ראשון. טוב. כתבתי שבכל יום אסדר את הצעצועים שלי. גם אני, הנה כתוב. לסדר... אני מבטיח שבשנה הבאה אשתה בכל בוקר חלב. אשתה כל בוקר חלב עם דבש. הנה, גם אצלי רשום. אצחצח שיניים. ארחץ אוזניים. מה זה? אתה העתקת את כל מה שכתבתי. לא העתקתי. זה היה רשום אצלי כבר הרבה זמן. לא נכון, אתה תמיד מעתיק ממני. אוי, באמת, אין שם, באמת. אתה יודע מה? תבדוק. הנה, מה כתוב פה? סליחה, על מה אתם מדברים? אנחנו משווים. מה אתם משווים? את מה שהבטחנו לעשות אחרי ראש השנה. הבטחנו כל כך הרבה. אני חושב שאחרי ראש השנה אני כבר אהיה צ'ומפי אחר. מותר? מה זה, כל כך הרבה הבטחות? ראו את שלי. נראה. המון הבטחות. ישראל! כן? אתה גם הבטחת משהו. נכון, הבטחת לנגן ולשיר. אני הבטחתי לנגן ולשיר בשנה הבאה. לא בשנה הבאה, עכשיו. אני אנגן ואשיר בשנה הבאה. בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות. ילדים בחופשה ישחקו בתופסת בין הבית ובין השדות. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. ענבים אדומים יבשילו עד הערב ויוגשו צוננים לשולחן. ורוחות רדומים ייסעו עליהם הדרך עיתונים ישנים וענן. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. בשנה הבאה נפרוס כפות ידיים מול האור הניגר הלבן. ענפה לבנה תפרוס באור כנפיים והשמש תזרח בתוכן. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. לה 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 בשנה הבאה. יופי, תודה ישראל, בראבו. ואני הבטחתי לאפות עוגת דבש, והנה, עוגה שאפיתי במו ידיי. כל הכבוד, שרי. בבקשה, ישראל. תודה. אין שם? עוגה. צ'ופי. טוב או לא טוב? זה מלוח. לא הצלחתי הפעם, סליחה. לא. אני צריך לבקש סליחה. לא, אני צריכה לבקש סליחה. לא, זה אני שצריך לבקש סליחה. לא, אני צריכה לבקש אתה סליחה, את סליחה. מה אומרים כאן כל כך הרבה סליחות? כי זמן סליחות עכשיו. מתחילת חודש אלול ועד ראש השנה
היהודים אומרים סליחות. קמים השכם בבוקר, מתאספים בבית הכנסת ואומרים סליחה על אשר חטאו. כך נהגו גם יהודי נמירוב, העיירה קטנה בגולה, ברוסיה, שם חי רבי, צדיק גדול, שהיה נאהב ונערץ על כל אנשי העיירה. ואולי לא הכל העריצו אותו כל כך. אולי היה מי שלא האמין בגדולתו. בייגלח טריים, בייגלח טעימים, בייגלח טובים. בואו יהודים לקנות בייגלח, קנו אחד ותרצו עוד. קנו לילדים, שישמחו בבייגלח טריים. במלח, בצל, פרק, בייגלח טריים, בייגלח טעימים. או, הנה אתה. כבר חשבתי שנעלמת. איפה היית? בבית הכנסת. זמן סליחות עכשיו. אני יודעת שסליחות עכשיו, אבל כל היהודים כבר מזמן חזרו מבית הכנסת ופנו לעיסוקיהם. מה החטאים הרבים שעשית שעליך להתפלל יותר מאחרים? ואני כבר מזמן צריכה ללכת. להכין ארוחת צהריים, לסדר את הבית, לקנות קמח לבייגלח. נו, שאלתי אותך משהו. מה? למה באת מאוחר כל כך? התפללתי, אמרתי סליחות, קראתי דף גמרא. חיפשתי את הצדיק. מה זאת אומרת? חיפשת את הצדיק? חיפשתי את הצדיק. מניין לך חוצפה לחפש את הצדיק? גם היום הוא לא היה בבית הכנסת? גם היום לא היה, גם אתמול לא היה, גם שלשום לא היה. נעלם, חוזר בבוקר מאוחר. ומה הוא מספר? אינו מספר דבר ואיש אינו מעז לשאול אותו. נו ודאי, מי זה יעז לחקור את הצדיק? ואף אחד לא רואה אותו כשהוא נעלם? אף לא אחד. כל היהודים אומרים סליחות, והצדיק איננו. אין ספק שהוא עולה לשמיים ומבקש רחמים על בני ישראל. הבל הבלים. איך זה? בן אדם, גם אם צדיק הוא, יכול לעלות לשמיים. כך אומרים בעיירה? אומרים שהוא עולה מעלה-מעלה. מי זה ספר את כל השטויות האלה? כל העיירה. כל העיירה שוטים גמורים בורים. איך הם יכולים להאמין שהצדיק עולה לשמיים? ואתה בטוח שהוא לא עולה לשמיים? אני בטוח שהוא לא עולה לשמיים. אין לך אמונה בלב. שכל ישר יש לי, שכל ישר. לי לא יספרו מעשיות. ואם כך, חכם שלי, לאן זה נעלם הצדיק בכל בוקר? שאלה טובה. ומהי התשובה? את רוצה את התשובה? אמצא לך את התשובה. אני אמצא את התשובה. חכי. אני אמצא את התשובה. אל תעז! אל תעז! חזור! אני צריכה ללכת! עקשן היה האיש, כמו פרד. לא סיפר דבר לאיש, גם לא לאשתו, ובערב התגנב לביתו של הצדיק. המתין האיש בחוץ בסבלנות. על אף שהיה לו קר, ועל אף החשש שמישהו יראה אותו, בכל זאת חיכה. ואך יצא הצדיק מן החדר, התגנב בשקט לתוך הבית והסתתר מתחת למיטה. היה חושך. הצדיק שכב על המיטה, ומתנגדו מתחת למיטה. הצדיק ישן כל הלילה, גם נחר קצת, ומתנגדו הסתובב מצד אל צד על הרצפה הקשה, עד שנשמעה קריאת התרנגול.
לא יאמינו לי. איש לא יאמין לי. הצדיק בבגדי קרים? הצדיק לוקח חבל? אוחז גרזן? אולי הוא צדיק ביום ושודד בלילה? טו, לא יאמינו לי. גם אני לא מאמין למראה עיניי. איפה הוא? ודאי כבר התרחק. אבל הצדיק לא התרחק. הוא הלך לאט ברחובות העיירה, והאיש התגנב מאחוריו, במרחק מה ממנו, כדי שהצדיק לא יבחין בו. נכנס הצדיק ליער, והאיש אחריו. ממשיך הצדיק בדרך, והמתנגד הולך בשקט אחריו, מתחבא, מתגנב, ואינו מבין מה פשר הדבר. וכך הגיעו השניים לבית קטן שבקצה היער. מי זה? אני? מי הוא אני? אני, וסילי. וסילי? מי זה וסילי? אני באתי מן הכפר, הבאתי לך עצים להסקה, אמכור לך בזול. אבל אין לי כסף לקנות עצים, וסילי. אלמנה ענייה אני. אתן לך בהקפה, תשלמי לי כשיהיה לך. רק 6 אגורות תשלמי, בזול. אבל גם 6 אגורות אין לי, ואולי גם לא יהיו. אל תדאגי, העיקר שיהיה לך חם. הרי אישה חולה. אבל מי יעסיק את התנור? הרי אסור לי לקום מן המיטה. אני אעסיק לך את התנור. וכאשר הניח את הזרדים בתנור, זימר את המזמור הראשון של סליחות. כאשר הצית את הגפרור והעלה אש, זימר את המזמור השני. ואת השלישי זימר כאשר סגר את דלת התנור, והלהבה אחזה בזרדים. הנה, האש בוערת, ויהיה לך חם היום. תודה לך, וסילי. אבל לא הייתי צריכה לקחת מן העצים שלך. אין לי כסף, וגם לא יהיה. אין מי שידאג לאלמנה, זקנה וחולה כמוני. איך זה? אינך מתביישת? את אישה זקנה וחולנית, ואני בוטח בך, ונותן לך בהקפה 6 אגורות, ולך אל גדול ורחמן כל יכול ואדיר, ואת אינך בוטחת בו שימצא לך 6 אגורות לשלם לי? השפיל המתנגד את מבטו וחזר לעיירה. לאט הלך, מהרהר בליבו. כאשר הגיע לשוק, כבר עסקה אשתו בעסקיה. בייגלח טריים, בייגלח טעימים. כל הלילה לא היה התכשיט שלי בבית. כל הלילה. אחרי הצדיק הלך לרגל. אמרתי לו שלא יעז. כן, בלי פרג אגורה אחת, עם פרג 2 אגורות. בבקשה. תמיד הוא חושב שהוא פיקח, קורא גמרא וחושב שאין חכם ממנו. אמרתי לו שלא יעז. אם הוא טרי, בייגלה שלי תמיד טרי, אין טרי ממנו. אמרתי לו, איך תלך אחרי הצדיק? ואם הוא עולה לשמיים במרכבות אש, יקרה לך משהו חס וחלילה. הנה אתה.
חזרת? חזרתי. כל הלילה דאגתי לך. כמה דאגתי לך. חשבתי לעצמי, איך הוא מעז? ספר, מה? הלכת אחריו? הלכתי? ראית הכל? ראיתי. נו, זהו זה. כמו שאמרתי, נכון? כל אנשי העיירה יודעים מה הם אומרים. יודעים. וצודקים. צודקים. אז מה? באמת הצדיק עולה מעלה? עד לשמיים? אם לא למעלה מזה. מי יודע? אם לא למעלה מזה. איזה סיפור! כמה מפחיד שם ביער! נכון, ואני צריך ללמוד לחטוב עצים. למה לך לחטוב עצים, צ'ומפי? כי יכול להיות שאגיע לבית של אישה זקנה וחולה. אני צריך להוסיף לרשימה שאני מבטיח לעזור לזקנים. גם אני אוסיף, גם אני. איפה הרשימות שלי? רגע, נדמה לי שראיתי אותם באיזשהו מקום. איפה? הנה, מצאתי. אלו הם? כן, תודה. מה, הן לא שלי. להתעמל בכל בוקר, להדיח כלים, לסדר ספרים. אני לא הבטחתי את זה. גם אני לא, של מי הדפים האלה? רגע, נדמה לי שהרשימות האלה הן שלי. מה, ישראל, גם אתה עשית רשימה של הבטחות? ודאי, כל שנה אני מכין רשימות כאלה. למען האמת, כל שנה אני מעתיק את הרשימות מהשנה שעברה. איך לא חשבתי על זה? בשנה הבאה. להתראות ב3, 4, 5. בשנה הבאה. צ'ומפי. צ'ומפי, בחצי. שנה טובה. שנה טובה.